היי, סליחה על השעה. אני אשרוד. משהו קרה? אני יכול להיכנס? משהו לשתות? אולי להזיק. עשיתי להתקשר מקודם. נגעתי הביתה מאוחר. מצטער על השעה. אתה טוב מעט איתם שאנחנו מוכרים במועדון, לא? זה בטוח. תגיד, כבר שאלת על מה שדיברנו? חשבתי, והגעתי למסקנה שאני לא יכול לעשות את זה. זה גם חלק מהסיבה שאני כאן. אני לא יודע איפה אלה, ואני יודע מה אתה חושב, מה נשתנה. אבל בגלל המצב אני קצת מודאג. הם יכולה לדאוג לעצמם. קצת יותר טוב ממך. מה זאת אומרת? עוד משקה? לא, למה אתה מתכוון? היא שולטת בך. חתיכת עקיצה מתחת לחגורה. זאת חתיכת הונאה. אם היא לא הייתה צריכה אותה כדי שתגן על אח שלה, אתה באמת חושב שהיא הייתה מסתכלת לכיוון שלך? זאת העסקה, לא? מה הבעיה שהיא מגינה על אח שלה? ברור לה שהיא מנצלת אותה. נצל את אמון של אנשים, בדיוק כמו אח שלה. אני יכול להתערב לך שההורים שלה גם היו כאלה, וכשלה יהיה ילדים גם הם יהיו בדיוק נצלנים כמוה. עד כאן. לא מלכלכים על חברים שלי, גם לא חברים של אחרים. אין שום קשר לחברים. אין קשר לחברים. אתה תעשה הכל בשביל חברים. פה זאת הטעות שלך, דברים עושים מתוך סיבה. טוב, אתה פענחת כבר הכל על המין האנושי, אבל לגבי אלה אתה טועה. היא לא כזאת. אם היא לא כזאת, למה אתה מחפש אותה בארבע לפנות בוקר? טוב, תמשיך לעקוץ אותי. אני רואה שזה מגיע לי. תודה על המשקה. תודיע לי אם תשמע משהו. I feel bad for your son. I got 99 problems and a bitch ain't one.